ישראל ובשמחה ובסוסה בעיקר כאן תיאמוני. דימו ישראל ובשמחה ובסוסה כל כדימוני כל שישי ושסו שעמדנה לאק וסמונה ביחד אדונו עולם מאחר ומתנה גופן. ביחד אדונו עולם מאחר ומתנה פסומים. הגיטבו המבדיל בין קודש לחול יש לאהרון דג מלוח, ירציות, נוטלים ידיים, גפילטפיש, יעקב, כל מה שיש. אנחנו איזה מיכן. יתבוא זמזותיו, יתבוא תכניס את, קח את זה, תמלא פה בצרה. נשים לא שרות זמירות יחד עם גברים, כי נשים לא שרות ליד גברים, גם אם זה לא מקובל, אולי ליד הבעל מותר, לא ביררתי בדיוק. לא ספק בזה, מה זאת אומרת? רגש בלבד לאשתו? זה דבר שזה מחויב, מצווים עליו. אני בגיל 20 וחצי. אני לא חושבת שאתה לא יודע להכיר בחור. אני כבר 3 שנים גרוש. אותי בכיוון של חסידות, עכשיו אני לא רוצה להתרגש, בדרך כלל אצל חסידים לא מדברים את זה בתקשורת. ואני מחפש שידוך. רק הקדוש ברוך הוא, או מי שחווה זאת על בשרו, יכול להבין. אני בחור די דומיננטי, והייתי רוצה או אחת יותר דומיננטית, שאני כאילו, שתגיד לי ארצה, אין לי בעיה אם היא באמת יותר חזקה, אז אני אעשה ארצה. כן. או בחורה יותר שקטה ממני. דודי, אני אתאר למאזינים, הוא בחור עם חזות חרדית, כיפה שחורה, כתיפה, זקן, עם פאות. ועולה עליו לפעמים, כובע וחליפה. ושטריימל. שמענו עליה שהיא בחורה מאוד פופולרית, מאוד מצליחה, והיא עשתה פה בתוכנית כמה שידוכים כבר. אנחנו מחכים לראות, אולי היא תהיה הגואל שלנו. למרות השעה, אתם שומעים אותנו, ומי שיש לו הצעה עבור דודי, אנחנו נשמח מאוד כאן לקבל ברדיו כל חי אפשר. באנו כאן לקבר של רבי שמעון בר יוחאי להתפלל ולבקש. אנשים שבאו איתי ונמצאות בתפילה, כולם צריכות להיוושע בקרוב בזיווג טוב. נקרא לזה ככה. כל אחד במישור אחר, אחת רווקה, אחת גרושה, וכל אחד צריכה משהו אחר. ושרה מלווה אותנו פה היום. כל אחד יש לו שאלות, בקשות, כל אחד רוצה, ואני חושבת שזה הערוץ הישיר לקדוש ברוך הוא להתפלל, זה לא דרך רבנים ולא דרך הטלוויזיה. יכולתי לבוא עם חברות אחרות, אבל עם רבקה יש לי שפה משותפת, משום שהיא גם אשת קריירה, וזה נדיר למצוא בחברה החרדית נשות קריירה. יש לך עכשיו אחד בשידור ושתיים בסטנדביי. זה מה תחזיר. רבקה. הוא גם נמצא איתי בתוכנית, והוא גם מלווה אותי מכיוון שיד לפנות בוקר, ואני לא יכולה להיות שם לבד. מבחינת צניעות, זה הכי נוח לי שבעלי נמצא שם. אז הוא גם לוקח אותי, הוא מחזיר אותי, והוא גם מנפה את הטלפונים בשבילי. הלו? אל תמתיני שיפנו אלייך, ותדברי כשיפנו אלייך. גם ככה הוא מרגיש שהוא חלק בכל אופן מהחוויה שלי. הוא לא מרגיש את עצמו מוזנח, שאני חיה לגמרי בעולם אחר והוא בעולם אחר. זה דרך לשלב את הבעל בעיסוק שמעניין אותך.
זאת אומרת, גם בפעם השנייה את מרגישה שהחלקת וניסית מהר מדי? כן, בהחלט. למרות איך תסבירי? שהתפלאתי שאני מסוגלת להתאהב עוד פעם, אבל כנראה שזה היה התאהבות ולא אהבה, כי התאהבות זה דבר חיצוני וחולף. זה ברור שהעיסוק שלי הוא לא שגרתי. אתה צריך לדעת ללכת בין הטיפות, אתה צריך ממש לדעת איפה הגבול המותר, איפה הגבול האסור. הגבול הזה הוא מאוד קשה והוא מאוד דק. אם חצית אותו, אם נפלת בו, אתה נשרף בקהילה שלך. ואז, אם אתה נשרף בקהילה שלך, אז לא שווה לך גם כל העיסוק הזה.